architectural miracle. Okay. מי שעשה את הנס הזה זה אליאב נחליאלי. אליאב, בוא בבקשה פה איתנו לבמה בשביל לקבל את מה שמגיע לך. מגיע לך עוד הרבה יותר. אליאב, יש לנו עוד הרבה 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 בניינים בעזרת השם ביחד. לא התכוננתי לדבר, בקושי הצלחתי להקשיב, גם להקשיב, גם לדבר ולהבין, זה עוד יותר קשה. אבל אני מוכרח לומר שהפרויקט הזה נעשה בדרך מופלאה, ודאי שההשגחה יש, אבל צוות שנפגש לפני שנתיים וחצי ראה בניין שרצינו לנסות להתאים אותו לצרכים, בסוף קיבל החלטה אמיצה להוריד אותו ולבנות בניין מחדש, מה שהרב נחמיה והצוות שלו עשו בשנתיים מצריך לימודים של 5-6 שנים. הוא עשה את זה, זהו, בלי פרקטיקה. הוא עשה את זה בשנתיים, למד את המקצוע והצליח לבנות ולהפיק בניין לתפארת. כמובן שלא תחשבו לרגע אחד שאני מתכונן לוותר על עוד כמה תגים שחייבים לעשות, כי המלאכה לא הושלמה. אני סמוך ובטוח שאנחנו נדע לסיים את המבנה הזה על מנת שישמש כבית, ומאוד אהבתי את מה שאמרה השגרירה, house, home. אני חושב שכדאי לחשוב על השינוי במושגים, כי המשפט הראשון שאמרו לי השלישייה הזאת שפגשו אותי, הם רוצים שהבית הזה יהיה בית עם הרגשה של בית, לא מבנה. וכאן התחילו הדיאלוגים המופלאים בינינו. יש לנו פה היום בית מדהים, הוא יכול היום לקלוט, לחבק ולתת תחושה לכל המגוון האדיר של עם ישראל וגם לא עם ישראל. אני חייב להודות לכם, ניתנה לי הזדמנות מופלאה לצאת להרפתקה הזאת איתכם, ואני מקווה שנמשיך לעשות עוד דברים מופלאים ביחד. כל פרויקט הוא אתגר יותר גדול מזה שקדם לו. המון תודה לכם. אליאב, זה מאיתנו, זה ספר ודיסק על השנים הראשונות של הרבי. אתה הרי כל עניינך זה להעביר, מה? להעביר מורשת. להעביר מורשת. ככל שתדע את המורשת של בתי חב"ד יותר טוב ואת השורשים, תוכל לבנות את העצים יותר מכוונים למטרה. תודה רבה.